אז כמו שאתם רואים, המסע שלנו אל עמקי הנפש של בטהובן הוא יותר משמעותי מאשר בהרבה מאוד מהסונטות האחרות. היצירות האלה יותר אינטימיות, הן נחצבות מהלב של בטהובן, עדיין יש כאן את כל אותם אלמנטים אינטלקטואליים והפיתוח של מוטיבים והמחשבה על הצורה, הכל כאן. אבל איכשהו זה אישי הרבה הרבה יותר. ובסונטה הבאה, אופוס 110, זו תמונה של מסע אנושי מלידה ועד ניצחון. הפרק הראשון הוא פרק קצת יותר קונבנציונלי, עד שמבינים מה הוא עושה בקונטקסט של הסונטה כולה. וכאן יש כל מיני טריקים קטנים ונחמדים של בטהובן עושה. אגב, הם היו קיימים גם בסונטה אופוס 109, כל אותם קשרים מוטיביים שתמיד נמצאים אצל בטהובן נמצאים גם כאן, אבל הם מעניינים במיוחד בסונטה אופוס 110, כי נראה שהוא היה מאוד מאוד מודע אליהם ומאוד ניסה לגרום לזה שגם הקהל ישמע אותם. אז יש לנו שוב נושא שנשמע מאוד אינטימי ומאוד מאוד שלב. ואם אני עושה לו את אותו טריק קטן של לראות מה בעצם קורה פה, אז דבר אחד שקורה פה זה שאנחנו כל הזמן מטפסים למעלה. ואז פותרים את זה. וזה מעניין, מפני שלאחר מכן אנחנו שומעים את הנושא הזה בשתי וריאציות נוספות. אחת. השנייה עוד יותר מהירה. ישב ועבד מאוד קשה על למצוא את האצבוע שיגרום לדבר הזה לעבוד בצורה מדויקת. הוא כותב בדיוק מה האצבעות ואיך הוא רוצה שזה יחולק בין הידיים, לכן תמיד מאוד מאוד מסקרן אותי לראות אנשים שבכוח מתעקשים לנסות למצוא אצבוע חדש. אולי הפסנתרן כזה רע, אתם יודעים. בכל אופן, הנושא השני של היצירה, זה כבר וריאציה, גם כאן יש נושא ומיד וריאציה. אבל מה בעצם קורה כאן? סליחה. אם קודם התחלנו מדו ועלינו למעלה, כאן אנחנו מתחילים מדו ויורדים למטה. נושא אחד עולה, נושא שני יורד, ואז זה לא מפתיע אותנו שהנושא שחותם את תצוגת הנושאים משלב את שניהם. הנושאים ביחד. אבל הרעיון הזה של סולם עולה מול סולם יורד, אנחנו נגלה שהוא מאוד מאוד חשוב לכל הסונטה. לאחר מכן יש לנו פיתוח שמשתמש בעיקר בנושא הראשון, חוזרים לנושא הראשון בפריזה, משחק עם המרכבים, למשל מחליט שהוא משלב בנושא הראשון בשיבתו את הרעיון של הנושא עם הרעיון של הווריאציה, אבל הפעם הווריאציה היא ביד שמאל. זה מאוד מאוד מעניין הדרך שבה הוא מצליח לשלב את השניים. הוא מצליח גם ללכת לעולם צלילים ששייך לסונטה הקודמת, למי מז'ור. ואיך הוא עושה את זה? Thank you.
הנושא השני מופיע בסולם של הסונטה הקודמת, והוא גורר אותו, אתם תשמעו את המקום שהוא גורר אותו בחזרה בכוח, לסולם של הסונטה הזו. הפרק השני, בדומה לפרק השני של אופוס 109, שוב מדובר על משהו הרבה יותר נמרץ, הרבה יותר מהיר, שאגב מבוסס על אותם נושאים שהיו קודם. שבעצם מדובר בשיר עם קצת מלוכלך מגרמניה. ייתכן, זה לא ברור, בטהובן כתב עיבודים של כמה שירי עם והוא אף פעם לא התייחס אליהם ברצינות כמו שאנחנו רואים כאן, אבל בכל מקרה מדובר בפרק שבהחלט יש פה אלמנט עממי, יש פה כוח, יש פה דרמה, ובאמצע יש פשוט ניסיון להראות לכולם שאני יכול לנגן מהר ולקפוץ עם יד ימין ויד שמאל זו מעבר לזו והכל בבלגן מוחלט. אז גם את זה יש בסונטה הזו. הפרק השני מסתיים במעבר ישיר אל הפרק השלישי, ושוב המוקד של היצירה הוא דווקא הפרק המסיים. והפעם בטהובן עושה משהו שמעולם אף אחד לא עשה. הפרק הזה, הדרך הכי טובה לתאר את הצורה שלו זה רציטטיב פנטזיה חופשי, לאחר מכן יש רציטטיב למנטו, הוא קורא לזה ממש קינה. אריה מקוננת, אריוזו דולנטה, פוגה, בחזרה לאריה, בווריאנט קטן, ושוב פעם פוגה. מה שאמרתי לכם כרגע זה פחות או יותר השם של הצורה, זה דבר חד פעמי. אבל מה נורא נורא מעניין? ראשית כל אתם תשמעו שהאריה הקינתית הזו מאוד מזכירה את האדאג'ו של אלבינוני מכל הדברים. זה לא פעם ראשונה שהוא מציג לנו את הנושא הזה. תזכרו. מה לגבי? זה הנושא של הפרק הראשון. וככה הוא קושר בצורה יפה את כל היצירה. אגב, גם הנושא של הלמנטו זה נושא של צלילים יורדים, זה מזכיר את הנושא השני שלה. לאחר מכן יש לנו וריאציה על אותה אריה מקוננת, אבל הווריאציה הזו שואבת דווקא מרעיון אחר, רעיון שמתבשל אצל בטהובן, ובסופו של דבר בא לידי ביטוי בפרק הקוונטינה מהרביעייה בסי במול מז'ור, אופוס 130, שהוא יכתוב לאחר מכן. שם יש פרק שהוא מאוד דומה באופי שלו למה שאנחנו שומעים כאן, וההנחיה שנותן לכנר הראשון בגרמנית היא בקלמט, חנוק, כמעט חנוק בדמעות, ותשמעו מה הוא כותב כאן לפסנתר. ניסיון לחכות בכי אנושי ונגינה, אני לא יודע מה הוא. ואת זה הוא מכניס לווריאציה הזו. לאחר מכן, אם הנושא הראשון של הפוגה היה נושא עולה, הרי שההופעה השנייה של הפוגה מתבססת על ההיפוך שלו,
הנוסע יורד, בדיוק כמו בפרק הראשון. שהוא מצליח בכל הפרקים של הסונטה להכניס את אותו ניגוד בין העולה לבין היורד. בסופו של דבר, כאן הוא מצליח להאיץ ולהאיץ ולהוסיף התלהבות, וזו הסונטה היחידה מבין השלוש שעומדת להסתיים בניצחון אמיתי ומרשים. זו הסונטה שכולם בוחרים לנגן ולסיים איתה את הרסיטל, מפני שאחריה מחיאות הכפיים באות באופן אוטומטי, ראו הוזהרתם. בכל מקרה, בשלב זה, נגן לכם את הסונטה אופוס 110, ולאחר מכן נצא להפסקה.